אז מה זה שחקנים? תוכנית מערכונים חדשה על האינטרנט. וואלה, שמעתי את זה. אתה זה שחקנים? אני אחד מהם, כן. כן. מה אתה עובד? מה זאת אומרת? זה שחקן. בסדר, הבנתי שחקן, אבל מה המקצוע שלך? זה המקצוע שלי. מה, ומשלמים לך על זה? ברור. יפה. מה, ימי הולדת, סיפות רווקים, כזה? לא. תיאטרון, קולנוע, טלוויזיה, כן. סחטן. כן. תעשה קטע. מה, עכשיו? כן. אני לא יכול לעשות רק קטע עכשיו. אמרת, אתה עובד שחקן, לא? כן, אבל... נו, אז תעשה קטע, מה הבעיה שלך? צבא, עשית? כן, מה הקשר? איפה שירת? תיאטרון צה"ל. בסדר, תיאטרון צה"ל. מה עשית? הייתי שחקן. עוד פעם שחקן. טוב, מי השחקן השני? שחקנים, בקרוב בננה 10. למה אתה עושה את זה כזה? רציתי תקראת שיהיה אחד כזה, נשמע יותר רפרזנטטיבי.